שלום לכם. בסרטון הזה אני הולכת לדבר על כאבי ראש בחרדה. למה יש לנו לחצים בראש, תחושות של זרמים או קצר במוח, ואיך אנחנו יכולים להקל על זה? אז כמו שאמרתי, בסרטון הזה אני הולכת לדבר על כאבי ראש שנגרמים מחרדה. כשאנחנו מרגישים לחץ או סטרס, אנחנו נרגיש בדרך כלל כאבי ראש. זה יכול להיות כאבים באזור של הרקות, זה יכול להיות מקדימה, באזור של המצח, זה יכול להיות בצד אחד של הראש, וכל מיני מקומות. הכאב יכול להיות כמו לחץ כזה, כאילו מישהו לוחץ לכם על הראש, זה יכול להיות כאבים כמו דקירות כאלו, וזה יכול להיות תחושה כמו של זרמים או קצר. כל אחד מרגיש את זה אחרת ומתאר את זה אחרת. אז ממה זה נגרם? המחשבות שלנו מפעילות כל מיני חלקים שונים במוח. כשאנחנו נמצאים בלחץ, סטרס, עומס, אנחנו חושבים המון ומאמיסים על המוח שלנו. ואז המוח שלנו עובד יותר וגם יותר מהר. והמוח שלנו הוא שריר, אז כמו שאנחנו פתאום מתחילים לרוץ ממש ממש מהר, נותנים ספרינט ואז כואבים לנו השרירים ברגליים, אז אותו דבר עם המוח שלנו. אנחנו מאמיסים עליו במחשבות והמון דברים באותו זמן, והוא מתאמץ לעבוד בכל זאת, ואז אנחנו נרגיש את הכאבי ראש האלה. אז איך אפשר בכל זאת להימנע מזה? קודם כל, ברגע שאתם מרגישים את הכאבי ראש האלה, זה אומר שיש לכם עומס. את זה כבר הבנתם מההסבר. אז מה שאתם צריכים לעשות באותו רגע, זה לקחת דקה לעצמכם, לנקות את המחשבות, דקה, שתיים, שלוש, כמה שצריך. כדי לנקות את המחשבות, אתם יכולים לרכז את המחשבות שלכם על דבר אחד, מסוים, נגיד לקחת איזה משהו ולהסתכל רק עליו, ולהתמקד רק בו. אפשר אפילו לקחת את כף היד שלנו ולהסתכל עליה. ממש להתרכז בקווים שיש עליה, באורך של האצבעות, במרקם של האור וכו'. וזה יעזור למוח רגע לנוח ולחשוב רק על דבר אחד במקום על 10. דבר נוסף שאפשר לעשות זה לשתות מים. לשתות מים זה כמו לעשות הפסקה, ואז המוח חושב על הפעולה של שתיית המים, והמים גם עוזרים לדלל את הדם, ואז הדם זורם יותר בקלות, וזה משפיע על כאבי ראש. עוד משהו שאנחנו יכולים לעשות, זה פשוט לקחת נשימות עמוקות שיעזרו לנו להירגע, להכניס אוויר לחלל הבטן, להחזיק אותו ולהוציא לאט לאט. זה יעזור לנו להוריד מהלחץ ולהקל על כאבי הראש. וטיפ אחרון שיכול לעזור להתמודד עם כאבי ראש במצב של לחץ וחרדה, זה פשוט להגיד לעצמנו, הכל טוב. ממש ככה, הכל טוב. זה עוזר לשחרר לחץ, וזה מה שאנחנו צריכים, להגיד לעצמנו, הכל טוב, כדי להירגע מהלחץ שאנחנו מרגישים באותו רגע. אז אני מקווה שהסרטון הזה נתן לכם כמה כלים וטיפים שיעזרו לכם להתמודד עם כאבי ראש בזמן לחץ וחרדה. אני מזמינה אתכם ללחוץ להירשם כמנוי לערוץ שלי ולצפות בטיפים ותכנים נוספים בנושא חרדה ודיכאון. ואם אהבתם את הסרטון, אז תעשו לייק וניפגש בסרטון הבא. ביי!